ילדים, מי חושב שהוא יודע מי עשה תוהו ובוהו בכיתה? מי עשה? אסתר, מי עשה? את. אני? Because you doing this. מה? כי את doing ספורט. בספורט? כן. את כאן. ואת עושה את זה. אני לא יודעת. אבל כן. אורה, את יודעת מי עשה את זה? כן. מי? גברת שפירא? לא יודעת. מי עשה את הבלגן הזה הגדול? שלום! מי עשה? אני. מה? שלום, מספיק. זה לא טוב. אני עושה. שרה, מי עושה בלגן? השם. השם? את חושבת שהשם בא לכיתה שלנו ומה הוא עשה? He's everywhere. או, השם בכל מקום. אז את חושבת שהשם היום בא לכיתה ועשה מה? Because we were not acting good. כי את חושבת שאתם לא ילדים טובים? אבל ילדים טובים. אמרי, מי עשה? פרה. אתה חושב פרעה בא לכיתה? ומה הוא עושה? השם. אני לא יודע שזה. אתה יודע, מה הוא עושה? השם אומר לפרה בוא לכיתה ועושה טוב ובואו. אבל אתם ילדים נהדרים. מה קרה היום בכיתה?